מספר 7. התנגדות מוליך רץ ב-50 מעלות צלזיוס היא 50 מול. כלומר, R50 שווה 50. אוקיי. וזהו, זה הנתונים. אומרים גם שזה מוליך מאבץ. עכשיו, עצם זה שאומר לי עם טמפרטורה, מה אני צריך? פה את האלפא. אתה מקדם טמפרטורה. אני צורק את לב השמיים. אם מסתכלים בטבלה שבעמוד 3, אתה מקדם אלפא, אתה מקדם אלפא של אבץ, רואים שהוא שווה ל-0.004. רואים? לקחתי את זה מהנתונים. עכשיו אני רואה מה מבקש בסעיף א'. מהי התנגדות המוליך ב-20 מעלות? סימן שאלה. באיזו טמפרטורה תהיה התנגדות האבץ 45 אום? מה שבטוח זה פחות מ-50 מעלות. למה? ב-50 זה 50. מן הסתם זה יהיה בפחות מ-50 מעלות צלזיוס. יורד. אוקיי? הסעיף ב', בואו אני כותב את זה כאילו בשפה זה. RT שווה 45 אום, אני שואל כמה זה T. כתבתי כאילו באותיות את השאלה. סעיף א', לא מסובך. יש לי רק נוסחה אחת, כאילו גם אני אבל גמור, לא יודע שום דבר מהחיים שלי, יש רק נוסחה אחת שאני יכול לשחק איתה, הנוסחה הזאת. אני מנסה להסביר לכם איך אני חושב על הרעיון איך לפתור. יש רק נוסחה אחת, ואני עדיין לא רואה איך אני פותר את זה. מה אני עושה? קודם כל נציג את המספרים שיש לי. אז זה שווה 50, R20 אני לא יודע, אלפא אני כן יודע, ומישהו מבקשה שיזו שם את הדרך. 50 פחות 20 עכשיו, לא? נכון, 50 פחות 20 זה כבר 30. ואז אני רואה, וואלה, איזה יופי. אני מקבל משוואה ונעלם אחד. רגע, עכשיו, החוכמה היא פשוט, זה לקלף פה את הבצל במיידי. יוצא שה-R20 שווה פשוט ל-50 חלקי כל הסבריים. שינוי נוסחה. שינוי נושא נוסחה הכי פשוט שבעולם. מישהו חישב את זה בבקשה? 44.64. כמה? 44.64. רגע, שאלה. מדובר פה על מה בשאלה? איזה חומר? אבץ. אז כתוב לי פה בטבלה שב-20 מעלות הטמפרטורה של אבץ 0.064. לא, זה רוב, זה התנגדות סגולית, לא התנגדות. זה מבלבל בין שני הדברים האלה, זה מבלבל בין זה לבין זה. תסתכל, זה מה שכתוב בטבלה, אני מבקש לך את זה, לא לבלבל, בסדר? אוקיי? אז כמה שזה מפתיע, יצא עוד דווקא שה-R20 הוא קרוב מאוד ל-45. אוקיי? ופה גם לסעיף ב'. מה שאומרתי זה בשאלה, זה נתון של סעיף ב'. סעיף ב'. עכשיו, שיש לי את R20 ואת האלפא, זה מיידי. למה? סעיף ב'. RT שווה R20, שימו לב, הכל עם אותה נוסחה. כאן זה 45, זה מה שאמרו לי. R20 אני כבר יודע, 44.64. אלפא אני יודע, לקחתי מהטבלה. מי הנעלם? מי הנעלם? עכשיו רבותיי, זה סך הכל לפתור את לחלץ את הנעלם. מישהו באמת קטסטרופה עם זה, שיפתור לי המחשבון. אבל אני אעשה את זה מהר על הלוח. איך אני אעשה את זה מהר עם המחשבון, מגדנית?
לא, אתה יכול לכתוב באמצעות פונקציית סולב של המחשבון T שווה כך וכך, זהו. ואז אני עכשיו עושה את הפתרון, לא צריך להראות לך את כל הדרך, חילצתי. אם אתה עושה, הנה, אני אראה לך עכשיו איך אני עושה ידני, אבל בקיצור נמרץ. לא, אני יודע לעשות את זה ידני, אבל השאלה פה היא בשביל... לא צריך את כל הדרך, הנה, בוא תראה איך אני עושה את זה מהר. וזה כאילו כמה שלבים במכה אחת, אין שום בעיה. את כל השלבים במכה אחת. כאילו דילגת את הכל הזה, ואתה עולה למצב הסוף. כאילו העברתי את האגפים, הכל במכה אחת. אז לא תחשב, יצא מה שיצא. מצידי תעשה ככה, אין שום בעיה. עליהם גם המכנים, זה רחוקים מאוד. כמה יצא 22? וחצי, זה לא מפתיע, עודם זה אמור להיות ככה. נקסט. עוד איזה שאלה יש פה בעמוד 4 שאנשים יסתבכו איתה? אבי, אתה יכול לדבר? 22? כן. 11. בעמוד 4 אין עוד שאלות? פעם ראשונה. פעם שנייה? נמכר. נקסט. עמוד מספר 5. בעמוד מספר 5 היו בעיות? לא נתתי את 5? בעיה 17 ו-18, האמת 18. אתה יכול לעשות שאלה 10... איך נעשה את 17 ו-18? כן, בדיוק, בטל. מה זה? איזה? אבל אני מכרתי אותו כבר, למה יש לך את זה עמוד אחרת? אס, כן. לא, אשר תעשה לו. סוף אס כאילו מה? או איש. לא, איש שלנו כאילו, זה מוב שאתה. אז למה מסוים שם באמת? זה, לכתוב אותה זה יותר ארוך מכתוב אותה. תזכור מה אמרתי עכשיו. אבי, מה זה אס? אס זה שטח, רמון סימן בפתרון אס. תירגעו, אני קיבלתי אימיילים מיסטריים. מה זה אס? תירגעו, איזה שטח. זה שטח. כאילו שאוף אס, זה הכל מה. הוא סימן באס, התפלט לו. למה אתה לא משתמש את זה? משולש באס. מה זה דרך? כמה מושגים במתמטיקה שלמדים באס? למה יש מספר משמעויות למושגים האלה? רגע, בואו תשווה, בסדר? חבר'ה, כשמסמנים את האות היוונית הזאת, שולש, זה נקרא דלתא. זה נקרא הפרש. כשאני אומר למשל מתח, לכתוב מתח כמו שצריך, פשוט עושים דלתא V. זה הפרש פוטנציאלי. דלתא זה לא משהו בתוך השורש? לא, זה גם. משתמשים באותה אות בשביל להגיד על מה, במשוואה ריבועית. אתה צודק, אבל זה השימוש הפחות, מקובל. כשאומרים סטגה הדלתא, זה הפרש. לעומת זה, האות השנייה היוונית, שקוראים לה סיגמה, אוקיי? סיגמה זה חיבור. אם אני אכתוב לך למשל, סיגמה I זה סכום הזרמים, או סיגמה R, סכום הנגדים. לא משנה שזה לא יהיה סיגמה, זה תמיד סכום. יש נתימדו גם בהמשך פאי, לא פאי קטנה כמו שכתוב לכם במחשבון, פאי גדולה ממש, שני עמודים עם גג גדול למעלה. פאי זה בא להגיד מכפלה. מה הכוונה? אם אני רוצה להגיד, אני יודע מה, פאי של אפים, כאילו אפ אחד כפול אפ שתיים כפול אפ שלוש כפול אפ ארבע. יש סימונים מתמטיים ידועים שכולם דואר, ביי, כולם יודעים איזה מכפלה. סיגמה, חיבור. עכשיו שטח, בדרך כלל רוב העולם מסמן, זה נכון, ב-S. ומה נעשה? אבל זה שכתבנו את הנוסחאות, וגם כך זה מופיע בהרבה ספרים, כתב דווקא ב-A. אז נכון שבמתמטיקה למדתם לסמן S, יעני S שטח. אבל A מסמנים. אז לא קרה כבר אם יש בלבול. לא, לא צריך בשביל זה לשבור את הכלים. למה אין משמעות אחת למונחים האלה? בדרך כלל יש.
לא צריך... בן אדם חדש כמוני עכשיו, מתבלבל, מסתכל על התרגיל. זה... אתה רוצה להיכנס לעצר, שזה יהיה צרות שלך בחיים. לא, אבל זה להתחלה, כאילו. אני אומר לכם, אני כל שנה אני צריך להגד את האימיילים שלכם ועזוב מזה ספר מחזור ואתם תראו מה אתם כותבים, אתם לא תאמינו ואתם תראו מה כתבו בכיתות האחרות מה עכשיו בוא נכתוב? כמה הזמן? אתה ביקשת לעצור בצורה... לא, בסדר, אני לא בא לכם בתלונות אבל חבר'ה, לא להילחץ יותר מדי לא ללחץ את הכל... בוא נראה התנגדות מוליך שערכו 2 מטרים. איזה תרגיל זה? עמוד 4, תרגיל מספר 11. L שווה 2 מטרים. איזה תרגיל? 11. התנגדות מוליך שערכו 2 מטרים היא 0.4 אום. R שווה 0.4 אום. מה תהיה התנגדותו של מוליך באורך? אומרים, מה תהיה התנגדותו של מוליך באורך של 100 מטרים? כן? העשוי מאותו חומר והוא בעל אותו שטח חתך כמו המוליך הקודם. אני רואה כבר את התשובה. 20 אום. איך אני רואה את התשובה? תסתכלו רגע. אם אני לוקח... לוקח את אותו, זה למשל הנגד שלי, רואים? יש לו שטח חתך מסוים, יש לו חומר, עשוי מחומר מסוים, והאורך שלו 2 מטרים. וההתנגדות של זה, זה 0.4 אום. עכשיו מה אומרים לי? יש נוסחה הרי. R שווה רו, N חלקי. את הרו לא שיניתי. לוקחים את אותו חומר, לוקחים את אותו שטח חתך. מה עושים? את ה-L משנים. מי ששם לב טוב, רואה שה-L נהיה פי 50 יותר גדול. זה 0.2. מסכימים? במקום 2 מטר זה נהיה פי 50 יותר גדול, נהיה 100 מטר. מסכימים? אז אם אני מגדיל את זה פי 50, גם זה נהיה גדול יותר פי 50. אז 50 כפול 0.4 זה 20 אום. זה מובן מה אני עשיתי? לא. עכשיו, את הדבר הפשוט הזה זה מעצבן לכתוב. זה מה שאני אמר לי. אוקיי, לא לכתוב את זה במילים, לא. לכתוב את זה בצורה מתמטית. אבל קודם כל מובן מה אני עשיתי. רואים שיני, אני מסתכל מה שיניתי. רק ה-L השתנה. L ביחס ישר. אז אם הגדלתי את L ב-50, אז גם R יגדל ב-50. פשוט, חד וחלק. אם זה היה בדיוק הפוך, אם את A הקטנתי, אם את A הגדלתי ב-50, הייתי מקטין את זה ב-50. פי 50. מבינים? פשוט מאוד, קל מאוד. עכשיו איך כותבים את הדבר הזה? כן. אני רוצה בכל זאת שיתרגלו לכתוב בצורה יותר מתמטית מסודרת. נכון, זו שאלה פשוטה, אבל צריך להתרגל. צודק. איך נכתוב את זה? בוא נראה. R1. שימו לב. R1 שווה רו L1 חלקי A. עד לפה כולם...